שלום, פרופסור זליכה. אני לא שומע את ירון, אם אפשר לשפר שם משהו, ירון? גדי, אני שומע אותך מעולה. עכשיו גם אני שומע, ואני מקווה שגם צופינו העיקרים. טוב, איך אתה רואה קודם כל, אתה יודע מה, נתחיל ישר מההארדקור, איך אתה רואה את המינוי של שר האוצר החדש, ליברמן? אני מברך על המינוי הזה, אני חושב שהוא האדם המתאים ביותר בגוש השינוי להתמנות לתפקיד שר האוצר, וזאת מכיוון שראשית, הוא לא גדל במיליה של בעלי המונופולים והטבות המס המקומיות. אותם טייקונים שבמהלך קמפיין הבחירות יצאתי נגדם, כלומר, אנשים שהם בעלים של מונופולים או בנקים, או בעלים של, או זוכים להטבות מס מפליגות, או לכל מיני עיוותים כאלה ואחרים במשק המדינה, הוא לא גדל בקרבם, לא הקירובים האלה והפישמנים והדנקנרים, כל הקבוצה הזאת, הוא לא גדל בקרבם, זה לא המיליה שלו, הוא לא מחובר אליהם, למיטב הבנתי וידיעתי, הוא גם לא מת עליהם. בוא נתעכב רגע, בוא נתעכב כדי שלא נתפזר, נקודה נקודה. בוא נדבר על הנקודה הזאת. זה נכון שליברמן, קרוב לוודאי, פחות מקורב באמת למעגלים החברתיים או האישיים של האנשים האלה. אבל הוא כן אדם שהיה תמיד, ומן הסתם גם היום, מקורב לאוליגרכים. השאלה אם לא תהיה לו אוזן קשבת, או יותר מדי קשבת, גם כן לאנשים האלה. כאשר כלכלן כמוני יוצא נגד טייקונים, הוא לא מתכוון לאנשים עשירים. לי שום דבר נגד אנשים עשירים ואפילו מיליארדרים. הבעיות שלנו הם נגד אנשים שמחזיקים במונופולים, באמצעי ייצור. כשאנחנו מתכוונים בעלי הון, אנחנו לא מתכוונים לאנשים עם כסף, אלא אנשים שיש להם אינטרסים עסקיים משמעותיים במשק הישראלי, אינטרסים לא תחרותיים, אם זה מונופולים או הטבות מס מהממשלה וכן הלאה וכן הלאה. ולקבוצה הזו, נתניהו אני אומר, ליברמן לא מחובר, והעצמאות הזו, העצמאות החברתית הזו, היא נורא חשובה בתפקיד שר האוצר, כיוון שהמדיניות הכלכלית בסופו של יום לוקחת את המשאבים ואמורה להקצות אותם בצורה יעילה. ובמדיניות הכלכלית בעשור האחרון אנחנו רואים שהמשאבים שלנו הוקצו בצורה לא יעילה. המונופולים קיבלו חיבוק, הבנקים קיבלו חיבוק, הטייקונים קיבלו חיבוק. גם בהטבות מס, גם במכרזים, גם בפרויקטים, גם בהגבלים עסקיים, גם בתהליכים של מיזוגים. תראה רק בשבועות האחרונים גל של מיזוגים מאפיין את המשק, כאשר אנחנו גם ככה מדינה הכי לא תחרותית במערב. בשם אלוהים, מה פתאום אנחנו צריכים עוד לאפשר עוד ועוד מיזוגים בבנקים, בבתי ההשקעות, במקומות אחרים? אתה רצית להתעכב על עוד נקודות, אם זה הזמן להגיד אותן. לגבי המינוי של ראשונה, ליברמן. נקודה שנייה, אני חושב שהוא לא יהיה שבוי בקונספציות העתיקות של משרד האוצר, שבכל רגע שחסר להם כסף, הם ישלחו את היד לכיסם של האזרחים והעסקים הקטנים. אני רואה מאוד, כבר אחרי שעות אחדות לתפקיד שלו, אני רואה שהוא אימץ את העיקרון של אסור להעלות מיסים במשק הזה. הרעיונות שהתגלגלו באוצר בחודשים האחרונים של לטפל בגרעונות של הממשלה דרך העלאות מיסים, הרי זה היה דבר היום ונורא, ואני ואחרים יצאנו כנגד רעיון האיוולת הזאת. אני שמח שליברמן התחייב שהוא לא יעלה מיסים. אז עד כאן במה הוא לא יעשה. אבל מה לא לעשות זה לא מספיק. צריך כמובן גם כן לעשות, זאת אומרת לעשות דברים חיוביים. בין היתר, צריך לא רק שלא להעלות מיסים, צריך להוריד מיסים. צריך להוריד מיסים לצרכנים, לסחירים, לעסקים הקטנים. אבל בגלל שהממשלה נמצאת בגרעונות גדולים, הורדת המיסים חייבת להיות ממומנת. ומהי הדרך הנכונה לממן הפחתות מיסים שיזניקו את הפעילות במשק? לבטל את הטבות המס לאותם טייקונים שדיברנו על זה שתי דקות קודם. אבל עכשיו החברות הגדולות okay. במשק נהנות מהטבות מס אדירות ולא יעילות. ראינו גם את המגמה ב-G7. לפני כשבוע, החלטה היסטורית ב-G7, שבע המדינות הגדולות כלכלית בעולם, שהמיסוי המינימלי על חברות גדולות יהיה 15%. אנחנו צריכים לאמץ את זה, מכיוון שאצלנו המיסוי 6%. בעוד שעסקים קטנים משלמים אפקטיבית 50% ו-60%, שים לב,
מס חברות ומס על דיבידנדים ומעם שהם לא יכולים לנקות עד הסוף, 50% ו-60%, אנחנו רואים שיש פה קומץ של חברות גדולות שמשלמות 6%. והעיוותים האלה מעוותים לנו את מערכת המס, מעוותים לנו את שער החליפין, מייצרים תרומה משמעותית לתפיסת השחיתות במדינה, וכל הדברים האלה הם עיוותים איומים. ומר ליברמן יפה יעשה אם יבטל את חוק עידוד השקעות הון, יבטל את ההטבות האלה, ייקח את הכסף ויפחית את המע"מ כבר מחר בבוקר ל-15% כדי לתת דחיפת מרץ למשק. זו דוגמה אחת כמובן. דוגמה כן. שנייה, הוא צריך לעצור את גל המיזוגים. יש פה גל של מיזוגים, הטייקונים והמונופולים איבדו כל רסן בשנה האחרונה. הם פשוט, אני אגיד לך, סליחה על הביטוי בדמוקרטי טבעי, משתינים מהמקפצה. הם מעלים בקשות למיזוגים שבחיים לא היו מאושרים במנהל תקין, וכבר מנצלים את ההזדמנות לפני שהממשלה הזו קמה וכבר אושרו. הדברים האלה צריכים להיעצר. אתה, אז בעצם אתה אומר גם ששר אוצר חדש, אתה מצפה ממנו שהוא יחליף אנשים בכל נושאי הרגולציה, מכיוון שיש רגולטורים, יש רשות חדשנות, ויש תחרות סליחה. לא מדבר על רשות החדשנות. כן. לא, יש רשויות שאמורות למנוע את הדברים האלה. הרשות לתחרות זה אחת, ויש רשות עוד. רשות לתחרות ברשות עורכת הדין מיכל אלפרין, בחמש השנים האחרונות, הפכה להיות פשוט משטפית של ההון ושל המונופולים. אני חושב שלפני כשבוע הודיע לעזיבתה הקרובה, המונופולים פתחו בשבוע אבל, הורידו את הדגל לחצי התורן. אבל עכשיו צריך למנות עוד מעט ראש רשות תחרות חדש. והמינוי הזה צריך להיות על ידי שרת הכלכלה החדשה, אורנה ברביבאי, שאני מאוד מעריך אותה, וגם היא מינוי ראוי וצריך לדבר עליו, וגם על ידי ועל דעת שר האוצר, שחייב להיות מעורב במינוי כזה. ואני מצפה מהם שימנו אדם נשכני עם ניסיון, כמובן גבר או אישה, עם ניסיון עשיר בתביעות ייצוגיות ובניהול הליכים ייצוגיים כנגד מונופולים והגבלים עסקיים. זו ההזדמנות שלנו לשים את הרגל שלנו בתהליך הזה של עליית מחירים, כי מה שקרה פה בעשור האחרון זה תהליך של ריכוזיות הולך וגובר, התחרות במשק הולכת ומצטמצמת, ואנחנו משלמים על זה בגל של עליות מחירים, שכבר, אגב, הזהרנו על זה בתהליך הבחירות. דבר נוסף זה כמובן תהליך עליית מחירי הדיור, שגם הוא קשור בעקיפין עם הצמיחה, סליחה, במישרין עם הצמיחה, שקשורה בעקיפין בנושאים שדיברנו קודם, רפורמה במיסוי והרפורמות התחרותיות שאנחנו זקוקים להן. מה אתה אומר? במילים אחרות, אני כן. כבר מעודד מהדברים שמר ליברמן הצהיר שלא יעשה. אני עכשיו ממתין לראות מה הוא כן יעשה, כי זה לא מספיק רק לא לעשות שטויות, אני מתחיל לחשוב, לעשות דברים חשובים. מכיוון שאתה רצית למצוא את עצמך, זה היה, כך לפחות הצגת את הדברים, זה היה החלום שלך להיות בדיוק בעמדה שליברמן נכנס אליה היום. חלומות. אני מתחיל לחשוב שאתה מפרגן כי אתה רוצה תפקיד. קודם כל בוא נשאיר את החלומות למקומות אחרים. כל אדם שפוי בדעתו שמכיר את הגיהנום שצפוי במשרד האוצר למי שהולך לעבוד, לא יחשוב שזה חלום. שנית, אני פוליטיקאי, זהו, אני סיימתי. אני עברתי לפוליטיקה, אני יושב ראש המפלגה, המפלגה הכלכלית, היא אמנם לא נכנסה הפעם, אני מקווה שתיכנס בפעם הבאה. אל תציעו לי שום תפקיד, כי אני רק מעל זה. זה מה שאתה אומר. אבל אני אשמח לעזור, ואני בוודאי עוזר, לכל מי שרוצה לקדם את כלכלת ישראל, ובוודאי ובוודאי אני אשמח לסייע לליברמן, שהוא ידיד שלי כבר 25 שנים. יפה. עכשיו אני אגיד לך, אתה בוודאי יודע שרבים מאוד בציבור, גיא רולניק, העיתונאי, ביטא את הדברים יפה כאן לפני שבוע, חוששים מאוד מהכניסה של ליברמן לתפקיד שר האוצר. בשורה התחתונה הם מרגישים שנותנים לחתול לשבור על השמנת, איש ש... יותר מאבק של שחיתות, אפף את כל פעילותו לאורך כל השנים, למרות שצריך להגיד שהוא אף פעם לא, הוא שם אפילו לא הואשם, אבל רדפו אחריו הרבה שנים, הוא לא שיתף פעולה, וסביבו כל המפלגה, אחד אחרי השני, זה כתבי אישום, חקירות ומאסרים. ראשית, ליברמן דווקא כן הואשם, התפטר, כמו שאדם במדינה דמוקרטית ראוי שיעשה, ניגש למשפט והוכיח את חפותו, הוא יצא זכאי. כך שלהפך, במובן הזה הוא דווקא הדגים
לאחרים. ככל שאני זוכר, התיק נסגר, אבל אני לא נכנס לזה עכשיו. בכל אופן, האבק נמצא שם באוויר. אז תראה, קודם כל, לגבי האנשים שמסביבו... הבת שלך לא נהייתה מיליונרית בגיל 21. אני מקווה שהיא עוד תהיה. אבל בכל מקרה, שתי נקודות חשובות. ראשית, אני מקווה שמר ליברמן למד להקיף את עצמו באנשים ראויים יותר. אין ספק שהוא לקה בעניין הזה בעבר. הוא מינה עכשיו מנכ״ל למשרד האוצר, מנכ״ל ראוי ביותר, כך שאני מאמין שהלקח גם הופנם. באב אישית, אני חייב להגיד לך שאני מרגיש איתו מאוד, מאוד בנוח. אני הייתי חשב כללי כשהוא היה שר תחבורה, ועבדתי איתו בשיתוף פעולה מאוד טוב, לא ראיתי שום מקום לחשש כזה. אבל שוב אני אומר, מסביבו של אנשים חזקים, הרבה פעמים באים אנשים לא טובים. ונכון, מר ליברמן טעה בזה בעבר, ואני מקווה שהוא יפיק את הלקח. כן, אז יש כאן שאלה מהבית, ניר רפאל, אחד מצופינו, שואל אותך, מה לדעתך אחוז המס הסביר לחברות שהן מונופול? קודם כל, אני לא חושב שמונופול או חברה גדולה או חברה קטנה צריכים לשלם מיסים שונים. כולם צריכים לשלם את אותו מס, בין אם אתה קטן, בין אם אתה גדול, בין אם אתה מונופול ובין אם אתה לא. והמס הסביר בעיניי הוא מס חברות, כולל מס הדיבידנד, בגובה של 40%. מס חברות של 20%, מס דיבידנדים של 25%, זאת אומרת 25% על ה-80 שלא שילמת מס חברות, ומצטבר זה יוצא 40. אני סבור שגם מס הכנסה צריך להיות השולי הגבוה ביותר 40%, ואני חושב שהמע"מ צריך להיות 12%. אגב, ב-2003, אני מקווה שזה לא מילה גסה להגיד נתניהו, מילה חיובית על נתניהו פה, אבל מר נתניהו ואני ב-2003 עד 2005 ביצענו שורה ארוכה של רפורמות מיסוי, ובתוך שנתיים הגענו לאמצע הדרך. את מס ההכנסה הורדנו ל-44%, את מס החברות עם הדיבידנד ל-44%, ואת המע"מ הבאנו ל-15.5%. כך שהיינו באמצע הדרך, אם היינו ממשיכים ככה עוד כמה שנים, אני חושב שהיינו מגיעים ל-40-40-12. אבל לגבי המונופולים חשוב לזכור, שמעבר לסוגיית המיסים, יש סוגיה אחת על השולחן שהיא הרבה יותר כבדה, וזו סוגיית המחירים. החוק בישראל, כמו באירופה, זה הלך חלוטין, אוסר על מונופול לגבות מחיר שמגלם יותר מעלות פלוס רווח סביר. המונופולים שלנו עוברים על החוק בצורה גורפת, והם נהנו מזה שרשות התחרות פשוט לא מתפקדת. היא שומרת עליהם מפנינו, במקום למלות את תפקידה בחוק, לאכוף את החוק, היא רשות לאכיפת חוק, היא לא אוכפת את החוק. להפך, היא מגנה על המונופולים האלה. ומה שקרה בחמש שנים האחרונות זה הפקרות שלא הייתה כדוגמתה. בכל מדינה מתוקנת היו פותחים, שים לב, אני אומר דברים קשים, בוועדת חקירה ממלכתית, על הכישלונות הקולוסליים של רשות התחרות. ועכשיו זו ההזדמנות של השרה ברביבאי והשר ליברמן, למנות כן. אנשים ראויים, נשכניים, עם ידע, אומץ, ושלא ימצאו את עצמם עובדים אצל המונופולים האלה, כן. שתי דקות אחרי התפקיד. אנחנו בגל של עליות מחירים, אולי תרשה לי גדי עוד משפט אחד. אוקיי. עוד לפני עליות המחירים האלה, ב-2011, היינו 42% יותר יקר מהמחירים הממוצעים במערב, במחאה החברתית, לא במערב, סליחה, בעולם. היום אנחנו 68% יותר יקר. המחירים פה פתחו פער מטורף בינינו לבין העולם, או לבינו לבין המערב, והם ממשיכים לעלות. הם ממשיכים לעלות בעיקר על רקע החוצפה שצברו המונופולים. חוצפה ועזות מצח. נוכח התנהלות ממשלתית כושלת, שרק אישרה להם מיזוגים, כן. רק עצמה עיניים, הגנה עליהם בבתי משפט. אני אומר לך, מה שהעם פה בישראל עובר, זה דבר היום ונורא. ואני מקווה שהממשלה החדשה תשכיל לטפל בך. טוב, לא נותר לי אלא להודות לך. אני גם מסכים עם חלק גדול מהדברים שאמרת, וגם יש לנו איזו תחושה שאתה תשמח להיות, לא שוב פקיד באוצר כמובן, אבל... אולי זה יושב ראש של מועצה מייעצת כזאת או אחרת. אתה טועה. אתה לא צריך לנחש. אתה, מי שמכיר אותי יודע שיכול לשאול אותי שאלה ישירה ויקבל תשובה מלאה. אתה ממש טועה. אני לא נבחרתי להיות שר האוצר,
ואני אמשיך להיות שר האוצר של ממשלת צללים, האוצר של הציבור. אבל תזכור ש... תגיד את דעתי, אני לא מתכוון לקחת שום תפקיד על עצמי. רבים צופים סיבוב בחירות הבא די קרוב, אז אתה צריך להיזהר... אני מקווה שלא. אתה צריך להיזהר לא לפרגן יותר מדי לשר האוצר המתמנה, כי יכול להיות שבתוך זמן קצר מאוד, תצטרך לתנף עליו, בשביל הרשת אותו. אני לא מתנף, ולא מתנף אחד שאין מקום, אני לא מתנף בכלל, אני מדבר בנימוס. בכוונה השתמשתי במילה הזאת כדי שתוכל במהירות לדחות את הדברים. אז אני דוחה, אני תמיד אומר את האמת. אגב, גם במהלך קמפיין הבחירות, שתקפתי את נתניהו לא אחת, אחד שהיה מגיע לו, וההיסטוריה הכלכלית שלו, ב-2003 עד 2005, ראויה לכל שבח. ואחד שצריך לשבח, צריך לשבח, ואחד שצריך לבקר, צריך לבקר. תודה רבה לך. תודה לך.